אז מה קורה שותפים יקרים שלי, מקווה שתהיו בריאים שמה, מחכה לכם סרטון באמת, אבל באמת אני אומר לכם, מטורף, מקווה שתאהבו כי השקעתי, אם נשארתם עד הסוף ואהבתם, אשמח שתעשו סאב ולייק, חינם אין כסף, צפייה מהענה חברים שלי. טוב, אני לא רוצה יותר מדי למרוח אתכם, אני רוצה שזה יהיה סרטון קצר ומהיר ולעניין, אז אני חושב שישר נתחיל עם הדמות היפה והחדשה שיצאה אלינו, כיף לה. אני רוצה להגיד לכם ולשתף אתכם שאת האמת הדבר הכי קשה, היה לי קשה בסרטון הזה, זה לבחור מה לפתוח, כי אין לי מה לעשות עם כל הדמות האחרות. מי שלא יודע, עכשיו אני אראה לכם, אומנם לא רציתי למרוח את הסרטון, אבל עכשיו אני אראה לכם את כל הדמויות שלי, ותראו מה קורה פה לעזאזל. יש לי פה את פריזה, 14 כוכבים אדומים, גוקו קיוקן, כמעט 7 כוכבים אדומים, גוקו אולטרה קופי אחד אחרון לקראת 14 אדומים, ואין לי מושג מה לפתוח. אני חושב שהבחירה הכי טובה זה לעשות כיף לה עד שאני אקבל אותה. יש לי 15,000 יהלומים. ברגע שאני אקבל אותה, ישר אני רץ דוך לאולטרה בשביל לנסות לפחות להשיג לו קופי אחרון. אוקיי, יש לי פה בלו, לא שזה משהו שמבטיח משהו. האמת בין האנימיישנים שאני הכי שונא במשחק זה השף הכי רציני בעולם, הוא רק מביא לך שתי ספארקינג מסריחים כמו אלה. אני אעשה סקיפ, 3, אני מזל. טוב, 2,000 יהלומים דוך לתוך התיבה הזאתי, כלום ושום דבר. את האמת עמוק בלב, ממש רציתי, עמוק בלב נשבע לכם, ממש עמוק בלב רציתי שיצא לי עכשיו הכיפלה עם כל הזלזול בבלו אנימיישן, מה אמרה. טוב, לצערי הרב הפריעו לי בסרטון, אז יהיה פה קאט, לא רציתי קאטים כי זה גם עוד יותר עבודה בשבילי, אבל בסדר. לא קיבלנו גם בתיבה הזאת כלום ושום דבר. אנחנו נעשה עכשיו את החינמית. מי שלא יודע, החינמית היא בעצם הסטפ הכי טוב בכל הסטפים. עכשיו לא, זה לא מוכיח את עצמו, אבל זה מוכיח את עצמו בהמשך ואתם תראו, אני מוכיח לכם. אני לא, וואלה, את האמת, מה הסיכויים בכלל לקבל תקף? וואו, אם עכשיו אני מוציא עליה יותר מ-10,000 יהלומים, אני בוכה פה. וואלה, אני באמת בוכה פה. אני לא זוכר מתי עצרתי את עצמי, אבל אני שוב אגיד לכם, עשיתי אתמול הגרלה על משתמש עם 100,000 יהלומים שפתחנו בלייב. אני ועוד כמה חברים היינו פה, פתחנו. השגנו במשתמש את כל האניברסרי, בטיקטוק שלי אתם יכולים לראות שהבן אדם זכה במשתמש והבאתי לו אותו, שינינו לו את הסיסמה, את האימייל, הכל, ועכשיו הוא משחק במשתמש בכיף שלו. ואמור להיות היום, יום שישי, עוד הגרלה בלילה, בערב. וואו, תקשיבו, זה האנימיישנים בין הגרועים שקוראים לי, אחי. לא יכול להמשיך ככה, זה לא כלכלי בשבילי. נו, קדימה! כל פעם יוצא לי טעו מחטיבת הקומנדו, אני לא יכול יותר. יאללה, אקסטרים אורייר, תן לי את המזל. נו, תקשיבו, את האמת, אני אגיד לכם את האמת, אני לא כזה רוצה תקף לה. רק רוצה להוציא אותה ולעבור לאולטרה גוקו, לנסות להשיג עליו את הקופי האחרון. יואו, איזה עצבים, ואין לי כלום. יואו, כיף לה, עם מחשימך. ראה לי. יאללה, בבקשה אלוהים, כן! טיטן, הופה! סלמקס תהיה גברת לתוכן, בבקשה לתוכן. וואו, אני מתחנן. בלי גן קיבול, יש. לא, אני לא חושב שזה אומר, לא, זה לא אומר סלמקס. איזה באסה, טוב, לפי דעת, נראה לי שקיבלתי אותה. אמן, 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 יאללה, אני לא רוצה לחזור לתיבה הזאת. תן לי רק לקבל קופי אחד שלה, היא לא מעניינת אותי כל כך. בבקשה לא, מתחנן, אוקיי, יופי, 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 יופי. יאללה, די, די, היא לא מעניינת אותי, אני רוצה לשים את ה10,000 האחרונים האלה לאולטרה. בבקשה, תגיד לי שזאת תהיה את. יש! סלמת, זה היה רוטציה שנייה או רוטציה שנייה ולא גם לא בזבזתי כל כך הרבה. 5,000 יהלומים לכיף לה, 6,000 אפילו, וקיבלנו אותה. יאללה, יש פה גם חינה, חייב את החינה. מה הסיכוי אחד אחרי השני? תהיה גברי איתי משחק. תהיה גברי איתי. טרנקס, לא טרנקס, ברדוק, הסיכוי לברדוק. אני נשאר נטו בגלל ששמיים אדומים יש יותר סיכוי לברדוק נראה לי, או שזה בספייס, לא הכי זוכר. טוב, למה לא ברדוק? כלום, סתם דמות שאין לי. חרה, חרה, חרה. יאללה, בבקשה. יאללה, עוברים לאולטרה. המזל שם נוראי, תמיד כשאני עובר לאולטרה אני רוצה לבכות, כי המזל שם פשוט מגעיל, הוא עושה בחילות. אני מקווה למזל טוב, אמן, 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 אמן אלוהים. תן לי אותו, פתיחה ראשונה. אימא'לה, זה מטורף, פתיחה ראשונה, אמן, זה עוקב. אם תיבה ראשונה, כל מי שרואה את הסרטון הזה, שם עוקב. אימא'לה, אמן. הוא מנצח אותי, אוקיי. וויס, כאן קיבול מסריח. אבל אני אתן לו את ההזדמנות. אם יוצא לי קרירין, יש מצב שקרירין 14 כוכבים אדומים אם הוא יוצא עכשיו. וואו, אני מתחנן שלו, בבקשה לא. קרירין יא בן זונה! עכשיו יוצא קצת זר. איזה עצבים אני אוכל. טוב, חרה של טבע, כוס. קרירין, אתה מגעיל אותי. 5 כוכבים אדומים. 2 סיכויים לאולטרה. קדימה, בבקשה. תהיה גברי איתי. אתמול יצא לי סלמקס על הטבע הזאתי. והיום לא. והיום כלום ושום דבר, אחי. לא, די עם הספארקינג המסריחים האלה. כן, בוכה, לכי, מעניין את אף אחד. יאללה, בבקשה. 1,000 יהלומים.
נשאר לי עוד 7,000 יהלומים, אני יכול לעשות פה נראה לי עוד 3 רוטציות, או כאילו, זה נחשיב גם רוטציה מן הסתם. בבקשה, מה הסיכוי שאני מקבל גם אותה? אוקיי, ג'אקו, בבקשה לו ברולי. ברולי יכול לעשות רע, אלא אם כן... ברדוק! ברדוק! תודה רבה, תהיה גברי איתי. בבקשה לו, נו, די עם החרטות. אוקיי, זה לא זה. בבקשה, אולטרה. אולטרה, נו, יאללה, מספיק. לא, מי זה? לא נראה לי שברדוק היה בגללו. אימא'לה, בנדר, איזה סרטון. איזה סרטון. אני לא מאמין. וואו, מה זה, כמה? זה רוטציה ראשונה. רוטציה ראשונה קיבלתי גם את אולטרה. מה, על מי אני עושה עכשיו? על כפלה? חוזרים לכפלה? אני לא מאמין. מה, זה נראה לי הוא 14 כוכבים אדומים עכשיו. אני לא מאמין. סליחה על הסקיפ. סליחה, פשוט קיבלתי אותו מלא פעמים. אני כבר לא יכול לראות את הסרטון הארוך הזה. אני לא מאמין. זהו. גוקו, נמקו, אולטרה, פאקינג ב7 כוכבים אדומים. הנה. אני יכול לעצור את הסרטון אם אני רוצה, ונראה לי זה מה שאני אעשה. כמה זמן אני בסרטון הזה כבר? נראה לי זה מה שאני אעשה, ויהיה סרטון קצר וקולע, בדיוק כמו מה שרציתי בהתחלה, אימא'לה. אנחנו נעשה את החינם, ונראה לי אני פשוט עוצר? אני לא יודע אם לעצור. יואו, לא מאמין. לא, אני לא עוצר, בשביל התוכן! אני הולך לבזבז כל ה6,000 יהלומים שלי. בשביל התוכן. אנחנו נעשה את זה. כיף לנו קיוקן. אני אגיד לכם מה, את האמת שאני רוצה עוד קופי לקיוקן. לא מעניין. איזה פדיחה אם יוצא לי פה את האולטרה. וואלה, פדיחה רצינית. קרירי, אני אמח שמך. וואלה, אם יוצא לי פה את האולטרה זה היה פשוט בזבוז של מזל. כיף לה, לא מאמין, כיף לה, יאללה. בוא נריץ עליו, נעשה ככה, נעשה רוטציה על כיף לה, ואז נעשה רוטציה על קיוקן, ונראה מה יצא לי. יואו, איזה סרטון שווה. איך ידעתי שפשוט לפתוח מצלמה, ויהיה לי מזל. חברים, תקשיבו לי. אתם רוצים מזל בתיבות? גם אם אתם לא מעלים את הסרטון, פשוט תפתחו מצלמה מולכם ופתחו תיבות. אז האפליקציה חושבת שאתם רוצים לפרסם אותה, אבל לא, אין לי עוקבים בכלל, אין לי צפיות. אין מצב שהוא מביא לי עכשיו עוד כיף לה. יאללה, קדימה. ברולי תהיה גבר. ברולי, עכשיו אנחנו צריכים אותך. בבקשה, ברולי. טוב סופרסאי, אין ברולי גם. באמת. אני כזה חסר סבלנות, לפעמים אני יכול סתם ככה לדפוק סקיפים. מי זה? לא, די, תשחרר מהחיים שלי, די. לא, זה גם היה רק, זה היה מה זה, ב700 זה היה, נו, אם הייתי משיג את ב700 זה היה כזה זול וכלכלי. יאללה, נו. מה יש לי בכלל לפתוח על קיוקן, איזה באסה. בבקשה, אחד אחרי השני. נימבוס תצילי אותי, ברדוק, לא יגיע. וואו, תקשיב, היה לי פה ברדוק. היה לי פה. זהו, מי היחיד שהיה לי. חשבתי שהיה לי יותר. וויס וג'יטה בלו. יש נימבוס, אני לא עושה סקיפ בגלל הנימבוס. אלא אם כן אני רואה לג'נדס לימיטד שהוא לא קשור. זה כיף לה. בבקשה, יאללה, אלוהים תהיה איתי. אני יודע שהייתי איתי מספיק, הבאת לי את האולטרה ברוטציה הראשונה, הבאת לי את כיף לה ברוטציה השנייה. הסרטון הזה מטורף. בבקשה, לא, אסור שיהיה פה סקיפ. בבקשה, יופי. יאללה, עוד כיף לה. מה קורה פה? מה זה המזל הזה? אם יוצא לי גם קיוקן, זהו, שבור לגמרי. מה, אני אסיים את הרוטציה? אני לא יודע אם בא לי לסיים את הרוטציה. יכול להיות שאני אפילו לא אצליח לסיים את הרוטציה על קיוקן. אם אני עכשיו ממשיך, בוא נבדוק, יש לי חינם עכשיו או משהו? איך זה עובד? נראה לי זה הבא חינם. וואו. טוב. לא יודע, היא מספיקה לי, אני מעדיף את קיוקן, מכינה לאוהבי הכיף לה, מעדיף את קיוקן. לא בהרבה, אבל אני מעדיף אותו, משתלב לי טוב עם הקבוצות של הסיינים. גם היא יכולה להשתלב, אבל הוא יותר טוב ממנה. לדעתי, לא לקטול אותי, לדעתי יותר טוב ממנה. חרא של תיבה הראשונה באור, כי זה כמו פנקק, הראשון יוצא תמיד מגעיל ומסריח. 700 זה הפנקק השני, אני לא יודע איך הפנקק השני יוצא. עכשיו אנחנו נגלה. האם הפנקק השני יצא טוב? ברולי יכול להציל את זה. תפתיע אותי? אם אין ברולי סקיפ של החיים, לא רוצה. וכולה 700, סיכוי מאוד נמוך. לא, את לא מעניינת. רובוט. תרמתה לא. קדימה. אקסטרים אורייר. וואו, זה רוטציה כאילו. אז אני חייב פשוט לקבל אותו ברוטציה הזאת, אם לא זהו. זה יכול להיות סרטון מטורף, וזה יכול להיות סרטון סבבה פלוס. יש לי אותו, אז זה לא הוא. טינשין ושיאצו. אתם לא מעניינים אותי. סליחה, בקרב לב. בבקשה, יש לי 2,000 יהלומים. 1,800 יהלומים. יאללה. תהיה גבר איתי ברולי, תגיע, באמא שלך. באמא שלך היה רוטציה אחרונה וראשונה, לא... עושה סקיפ, באמא שלי, סליחה. לא יכול לראות את זה, נו באמת! אוי. זהו נכון? למה עשיתי סקיפ, ילד מטומטם שכמותי? למה עשיתי סקיפ? סליחה תוכן יקר, אני מצטער, אני לא התכוונתי לעשות סקיפ לחרא הזה. באמא שלי אני לא התכוונתי. זהו, אני לא יודעת שיוצא על הראשון, מה הסיכוי שתי לג'נדס לימיטד בחרא של אנימיישן, אני לא מאמין. יואו, אני לא מאמין. אם הפרי מביא לי עוד אחד כזה, זהו. יותר מדי בקשות יש לי. חשבתי לרגע, מדי חשבתי. טוב, אנחנו לפני שאני אעצור את הסרטון, אנחנו נלך רגע לפה. אנחנו נסתכל על היופי הזה. 14 כוכבים אדומים פריזה, 7 כוכבים אדומים, לא, אני חי בסרט. 7 כוכבים לגוקו קיוקן, לא אתה. ו14 כוכבים לגוקו אולטרה. אימא'לה ואבא'לה. ואני צריך לבזבז את כל היהלומים.
פה אין לי כל כך מה לעשות. טוב, אוהב אתכם, תירשמו לערוץ, זה סרטון ראשון לגמרי אי פעם שאני מעלה ליוטיוב, סרטון ראשון לערוץ, מתחנן אליכם, תקנו לי צופים או משהו, תעשו שהסרטון הזה יתפרסם, אני פה מזל נורא, תעקבו אחריי בטיקטוק, כל הלינקים, כל הלינקים שתתפרסו למטה בטיקטוק, האינסטגרם, הכל. אוהב אתכם, מקסימום, ואני עושה סרטון אולי פעם בחודש, אולי פעם בשבוע, תלוי בתקציב שלי בארנק.